אנחנו מתחילים עם היטמן. אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן אנחנו בסדרה חדשה של היטמן 2. זה יצא לפני שבועיים. אולי. נראה לנו, אנחנו לא יודעים. אז רצינו לחסוך קצת כסף לזה. ובסופו של דבר זה יהיה אחלה של משחק. אני כבר יודע, חצי כל הטכניקות שכאן. אז פום. בואו חונקים אותך, צ'יקי צ'יקי. שעות הזה נחבא כל שנייה, אני מצטער. עכשיו יופי, חנקנו אותו. אחרי שנשים אותו אנחנו אולי נחליף שלט, וגם נגביר. טוב, אוקיי. זה לא צריך, לא משנה. זה לא משנה. לא נגביר. הנה, אני יודע עכשיו איך רצים זה. כפי שאתם רואים יש הרבה שומרים פה. אז אנחנו צריכים להרוג אותם אחד אחד. נתחיל. תיזהר, יש שומר בצד ימין. אני יודע. טוב, בוא נחליף שלט, תן כוח. אז בוא תתפוס את זה, המצלמה. אני אתפוס את המצלמה. אוקיי, אז רגע, אנחנו מצטערים. אבל השלט הזה מחרפן אותנו. טוב. בגלל שאני לא יודע איך חותכים חלק מהסרט, אז אני לא חותך. טוב, בסדר. עכשיו זה חבר שלי משחק, אני לא, אני מניח שהוא מצלם. עכשיו הוא חוזר לצלם. סליחה אם ראיתם לי את היד. אתם רואים לי את הראש? לא נורא. לא טוב. מאיפה השמירה? איפה השמירה? הנה השמירה. אני מקווה שהשומר השמן דרובה הזה. נו, מתי הוא הולך הקקה הזה? קדימה קקה, נו, תלך. לחכות שזה ילך. הנה, אתה הולך חביבי, יופי. מצטערים שהוא קלט אותנו. זה בערך הקטע של המשחק. ועוד מעט תראו איך אנחנו חולקים פה אנשים בקיקה. תיזהר, יש שם שומר. תראה בו מסיק קול. באמת. רגע, בא לי לשמור, רגע. אני שומר כי אם חס וחלילה נמות במשחק, אז טוב. יש גם שם שאומרים, אבל אנחנו מכירים את הטכניקה, כי שיחקנו בזה כבר כמה זמן. כן, וזה המבאס שהתחיל לנו הכל מההתחלה. כן, אנחנו כבר היינו בשלב האחרון. ואז התחיל לנו הכל מההתחלה. כן, אז טוב, יאללה בואו. תיזהר, יש שם שומרים. בוא לא ראו אותנו. ותיקח לספר. יש שם שומר. זה. בוא נחליף, כי היד שלי כבר כואבת. בסדר. ככה צריך. עכשיו תחנוק אותו איך שלימדתי אותך. כן. לא, את זה. את זה חייב. חכה. תחנוק אותו. עכשיו תשים אותו בפח שאיפה ששמנו את האיש שישן. לא. בפח שלי. טוב, לא משנה. שים אותו איפה שבא לך, נו יאללה. אחרי זה תהיה תחנוק את האיש שמסתכל כזה כמו במרפסת, כמו הרצל בנימין זאב, קבוצ'קי. הופה, מישהו זז. לרדת. רוץ. לבינתיים במפה תציין. בינתיים במפה אין אף אחד שקלט אותנו, אדום כאילו. טוב. נחליף לחבל חניקה. עכשיו יאללה, לך מהר. אם לא היו הרבה שומרים היינו משתמשים במשתיק.
אבל יש פה לצערנו הרבה מאוד שמגיעים לו קצת. נכון, מלא. אל תיקח את הספר, אני לא ממליץ לך, הוא חלש. תחנק אותו מהר. היית חונק אותו מהר. אבל חנק קצת. עכשיו תשים אותו לא. מקווה שאף אחד לא קולט אותי, כן, במפה אף אחד לא. לא, איפה אתה שם אותו? כן. עושים אותו פה פשוט. כן, שים כאן. אף אחד לא רואה. נראה לי שקלת אותי. לא קלטו אותו. טוב, בוא נחליף, תביא, אתה לא יודע איך עושים את השלב הזה. אני יודע, אבל... אתה יודע, יוצר לצלם. כן, גם אני מעדיף. אתה מצלם גרוע. מצטער. אתה מצלם גרוע. טוב. אני החלטתי, אולי... בוא נתחיל בבלגן. אבל... מה אתם מציעים? כן, נתחיל בבלגן, רק תעשה את זה עם מרובה משתיק, שיהיה פחות בלגן. ממה שאנחנו מצפים שיהיה. טוב. ועוד מעט יבואו עוד כמה חבריוס. לבינתיים במפה הכל לבן. כן, אף אחד בינתיים לא מצא אותנו. אז אנחנו מתכננים מהר. אתה יודע, אתה יכול להפיל לאגם, אבל לא כדי לעשות בשלב הזה להפיל לאגם הרבה יותר. חכה שם ושומר. מתכננים לעשות קונג פו פנדה. הנה יש שם שתי שומרים. טוב. 3. די. זה היה מסטיק? כן. אופסי, קלטו אותך עוד אחד. מהר לדלת. אוקיי, אפשר לדלת. הכל לבן, רק שתי אלה עדיף שתפיל, או ש... שיט. וואי, איזה מזל שזה נחבא. אנחנו מצטערים על כל ההתרביות, כי... מצטערים על כל האלימות, אבל זה לא כל כך הקטע שלנו. הקטע שלנו זה יותר... לאט, וגם על זה שהשלט נכבה, כי אתם יודעים, אתמול או שלשום או לפני שבועיים בערך כמעט סיימנו את המשחק, ואז הכל התחיל מההתחלה, ואתם יודעים, השלט כמעט נגמר. הנה הדלת ליציאה. תתכופף. יש לך שם סכין, אתה יכול לקחת אותו. קח סכין. אני אוהב יותר סכין מאשר את הכוס בננה הזאת. טוב, תפק אותו לראש, אתה אחר כך תיקח את הסכין. נו. הוא יבוא לכאן, אל תדברו. תזרוק את זה, אל ת... יופי, יומת. אני עדיין לא הבנתי איך השני לא שם לב לזה פשוט. פשוט לא שם לזה לב. תעשה את זה עם משתיק. ביי. להתראות. תשחה טוב. עכשיו בוא ניקח לו את הסכין מהראש. תודה על הסכין. ואסטה לוויסטה בייבי. אם אתה עדיין חי, תשחה. ביי חביבי. עכשיו צריך להחליף לך. ועכשיו נשתיק, שזה רק ידיים. תיזהר, יש לך חליפה, תסתכל בימין. אני יודע. התחפשת. יפי, תעמוד רגיל. כאילו לא קרה כלום. טוב, יש כאן אנשים, אוקיי. סתם עובד חדש. אני סתם מישהו שאף אחד לא מכיר. עוד סתם מישהו. קלטו אותך. לא. לא? מוטפים אחריך. אל תהרוג את כל אלה, לא צריך. קדימה. לא, תשים בכובע. קלטו אותך. או שלא. אתה מתחיל בבלגן? או שלא. ביי. יפי. רוץ, קלטו אותך. יש. זה היה מלחיץ. באמת זה היה מלחיץ. אתה יכול לקחת פה מישהו מהחלון. זה עוד לא
אז זה לא חלום. הנה עכשיו. כן, עכשיו כאן. אמא. אני לא מבין איך היטמן עושה את כל הדברים האלה. די מוזר. אז תלוויסטה. בפעם הבאה אולי נראה לכם GTA V. כן, אולי. נדפק לסכין לראש. בואי קשה. לא, מהר. לא. תתחפש אליו. לקחנו לפחות אקדח. לא יכול לחפש אליו, יש לנו תחפושת יותר טובה. בבניין, טוב. אוף, גזל. יש נשק. תוך את השמיים. אוף, לאן שבא להר. רק אל תיקח. יש נשר בשמיים. אוף, לאן שבא... תמחק את המצלמות. כן, רגע. מצלמות. להתראות. טוב. אוקיי, אז... מקווים שנהנתם. אל תשכחו לפרגן בלייק ובסאב. אז יאללה ביי. יאללה